החיים דורשים נועזות, אמון. אמון זו לא אמונה. אמונה זה משהו שהשכל נצמד אליו, כדי לא להתמודד עם הפחד של עצמו, עם הגבולות של עצמו. זה סוג של שכחה עצמית, הסתרה עצמית. אבל אמון זו פתיחות. אמון זו הנכונות לגדול למקום שאינך ממפה עדיין, בצורה שלמה. אמון זה לדעת בלי לדעת, ולסמוך על כך. אמון זה לזהות את הפוטנציאל שלך, את הדקות, ולצעוד לשם, למרות שאין הדרך סלולה עדיין. אמון זה להכיר בתבונה שלך, שאין לה עדיין ביטוי בהיר, מוצק, כמו שיש לדעת, לשכל, לקליפות הידע. אמון זה לדעת שאתה הרבה יותר גדול ממה שנדמה לך. אם רק היית יודע כמה מופלא הקיום הזה, הקיום שלך, כמה בלתי נתפס הקיום שלך, כמה עצום הוא. אם רק היית מטיל ספק בריא בתנודות המתמידות של השכל, שממפה לך כביכול את החיים האלה. והאמת היא שאתה יודע, עמוק בתוכך אתה יודע זאת. אתה מרגיש זאת. יודע בלי לדעת, מרגיש בלי להרגיש. אתה פה בשביל להכיר בכך. ואפילו שאינך מודע לכך אולי, זה מה שאתה עושה כאן. כיוון שאתה מוכן לכך. האינטליגנציה הזו שאינך היא בכל. היא באבן, היא בעץ, בפרח, בציפור. אבל להיות אדם זה להיות מוכן להכיר בכך באופן שלם. להכיר בטבע שלך. זה להיות במצב של מוכנות. להפוך להיות שותף לפלא הגדול מכל. שותף מלא.
שותף מודע, שכן הכל שותף. אבל לא הכל שותף מודע. עדיין. ואתה כן. אתה בדיוק בנקודה הזו, שאתה יכול להיות. שזה מה שעושה אותך אדם. להיות שותף מודע ומלא. של הבריאה. השאלה היחידה היא, האם אתה פנוי לכך? האם אתה באמת פנוי לכך? האם אתה נע בעולם מתוך הפתיחות הזו? מתוך הכמיהה הזו? זה מה שמכריע. למעשה זה כל מה שמכריע. זה לעולם לא יחפה עליך. זה צריך לבוא מרצונך החופשי, מהמוכנות שלך. אז אתה יכול לנוע פה בעולם ולבקש לחוות בתור צורה, לחוות בתור גוף, להתנסות בחוויות שונות ומשונות, לצבור ידע על דברים כאלה או אחרים. אתה יכול הכל, אבל כל זה לא יוביל לשום דבר. זה יהיה רק שלב במוכנות שלך בסופו של דבר לבקש את המהות, לבקש להכיר בטבעך, שכן כל ניסיונות החיים מובילים לשם. אז עכשיו כשאתה שומע זאת, נראה היכן זה מהדהד. לפחות עכשיו יהיה פנוי. לגמרי פנוי. תן לשכל שלך להיות שקט. אל תיתן לו ליצור רעיונות על מה שנאמר. יהיה קשוב ושקט. וזהה היכן זה מהדהד. שכן אם תאחוז עכשיו בקצה החוט של הנכונות הזו, של הכמיהה הזו. ייתכן וזה יהיה הרגע החשוב בחייך. להיות אדם זו זכות גדולה מאוד. לעולם אל תמעיט בערכך. לא בערכך כדמות, אלא בערכך באמת, בערך הקיום שלך.
כי הקיום שלך הוא הכל. הקיום שלך הוא הקיום כולו. גם המנחה רואה זאת בבהירות. גם השכל לא יכול להבין זאת. תן את אמונך בכך. איפה שהשכל לא יכול לגשת, אתה צריך אמון. כי האינטליגנציה הזו שהנך היא הרבה יותר מהשכל, היא הרבה יותר מכל מה שאתה מזהה ויודע. תן את לבך על כך, תן בכך אמון. ותן לאמון הזה להופיע בחייך. תן לו להתוות פרספקטיבה חדשה בחייך. פרספקטיבה שתשחרר אותך מהצמצום בשכל, מהצמצום ברגשנות, מהצמצום ברעיונות שלך, בתחושות שלך. תן את פרספקטיבה הזו שהאמון מכוון אליה, לכוון אותך, לפתוח לך דלתות, לתת לך לגדול, לאפשר לך להכיר בעצמך כפי שאינך. גם המנחה יודע זאת כעת. זה מה שאתה באמת רוצה. זה מה שאתה באמת משתוקק אליו. השורש של הרצון הוא שם. זוהי האש של הרצון. להוביל אותך לחופשי. לשחרר את התבונה שלך מתרדמתה. ולהתענג כשלם על הקיום.